שלום, שמי אביבה רוזן, ואני מאמנת בשיטת פריצת הדרך. פריצת הדרך למטרות שלנו, לחזון שלנו, לכל מקום שאנחנו רוצים להיות בו, ובעיקר כדי שנהיה בו עם הנאה, עם שמחה. אוקיי, אז מה זה אימון בעצם? זו דרך מאוד מסודרת להגיע למטרות שלנו, דרך שיש בה תהליך, דרך שיש בה שלבים, ודרך שיש טכניקות שאנחנו משתמשים בהן כדי להגיע למטרות האלה. מאמן צריך להיות בהקשבה שבעצם מוציאה את עצמו מתוך התהליך של המתאמן. הוא נמצא שם כדי להקשיב, כדי לשקף, והחשוב ביותר בעיניי זה האתגור. לאתגר זה אומר להראות למתאמן גם את הדברים הטובים, גם את היתרונות שלו, גם את היכולות שלו, את אלה שאנחנו כבני אדם בדרך כלל שוכחים ביום-יום, וגם להראות לו את החסמים שלו. אני מתכוונת הרבה יותר לאותם חסמים שיש לנו, חסמים של האמונות שלנו. האמונות שלנו לגבי עצמנו, האמונות שלנו לגבי העולם, מה שאפשרי עבורנו ומה שלא אפשרי עבורנו, והרבה מאוד מה שלא אפשרי זה בעצם בא מהראש שלנו. כי כשיש לנו דרך וכשאנחנו ממוקדים במטרה מסוימת שהיא מאוד מאוד חשובה לנו, ואנחנו מסתכלים על המטרה והולכים לקראתה, אנחנו הרבה פעמים לא רואים את כל אותם חסמים או יודעים להתגבר על חסמים פיזיים שנמצאים בדרך. אבל כשקולות פנימיים שלנו אומרים לנו כל הזמן, לא, אתה לא יכול, אתה לא מסוגל, אתה לא מספיק טוב, אז אנחנו נתקעים. אז אנחנו רואים כל דבר הכי קטן שיכול להפריע לנו בדרך. שנראה את המטרות שלנו כאפשריות לנו, ושנראה את החזון שלנו. וחזון זה לא משהו שהוא בשמיים. חזון זה משהו שהוא פה, הוא אפשרי. החזון, העתיד המיטבי שלנו, המקום שבעצם אנחנו רוצים להיות בו, שבו נרגיש מוגשמים, שבו נרגיש שמחה. שמחה היא מאוד מאוד חשובה, ושנהנה מהמשך הדרך. גם אחרי שנגיע למטרות, יהיו לנו מטרות נוספות, אנחנו נרצה ללכת גם אליהן, אנחנו נקבל את הכלים ללכת למטרות נוספות בכל פעם. זה מה שעושה אימון טוב. הוא עוזר לנו להגיע למטרות, ואחר כך הוא עוזר לנו בעצם להגיע גם למטרות נוספות, כשאנחנו כבר מחוץ לתהליך של האימון. מה החזון עושה? מהחזון אנחנו נגזור את המטרות האמיתיות שלנו, ואנחנו נקבל מהחזון המון אנרגיה לעשות את הדרך. אני אתן לכם דוגמה לאנרגיה הזאת. כשאני למדתי אימון ועשיתי חזון בפעם הראשונה, הייתי בערך 20 קילו יותר ממה שאני עכשיו. וברגע שראיתי את עצמי כך בחזון, התחלתי ללכת לשם, פשוט ללכת לשם. זה היה באמת לשנות הרגלי תזונה, לשנות כל מיני סוגים של תפיסות, להתחיל לעשות ספורט. אף פעם לא נהניתי מספורט קודם, אף פעם בעצם לא ממש עשיתי ספורט קודם. התחלתי לעשות ספורט והתחלתי ליהנות מזה, ומזה 5 שנים בעצם, מאז אני מתמידה בזה. אני עושה את זה כמעט כל יום, וזה כיף, וזה הפך לחלק מהחיים שלי. וזה אחד מהדברים שאנחנו מסוגלים לעשות כשאנחנו בחזון שלנו, כשאנחנו רואים את עצמנו בעצם כאילו כבר השגנו את המטרה, ואנחנו לא ניתן לעצמנו לזוז משם, אנחנו נלך למטרה הזאת.